ברכות, דף חפזיין, מתחילים בעזרת השם, דף חפבב עמוד ב', ארבע שורות מלמטה, במילים, רבי יהודה אומר עד ארבע שעות. יכולים להיות שני אנשים, אותם כישרונות, שמשקיעים באותה רמה, ושניהם ינסו להתקבל למקום, האחד יתקבל והשני לא. למה אחד יתקבל? הוא נרשם בזמן. השני גם נרשם, אבל הוא הגיע אחרי הזמן שכבר עבר ההרשמה. הוא הפסיד. אדם בא לקנות. הוא הגיע בזמן שהחנות פתוחה. קבלים אותו בכבוד מלכים. הגיע אחרי השעות פתיחה של החנות. אפילו כאחרון הפוחזים לא מקבלים אותו. כשאדם בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא צריך להגיע להתפלל בזמן. זמן תפילה. זה דבר מאוד מאוד יסודי ומאוד משמעותי. דוד המלך מעיד על עצמו, הוא אומר, ספר תהילים, פרק נ"ה, אני אל אלוקים אקרא, והשם יושיעני. איך עשית את זה? אתה קראת להשם והוא הושיע אותך? מיד פסוק הבא הוא אומר, ערב ובוקר וצהריים אשיחה והאמה, אז התפללתי. רש"י כותב על המקום, זה כנגד תפילת שחרית, מנחה וערבית, וישמע קולי. זה לא פלא, הגעתי בזמן. ועוד מוסיף פה עוד מילה, והאמה, בהמיית הלב. איזה עבודה שבלב זה תפילה. והקדוש ברוך הוא שמע את קולו של דוד המלך. מתי זה הזמן שצריך להתפלל? אז יש לנו הרי תפילת שחרית, מנחה, ערבית, בחלק מהימים יש לנו גם תפילת מוסף. לפי דעת תנקמה זה מאוד פשוט. תחילת הפרק אומרים, הדעה של תנקמה במשנה, תפילת שחרית עד חצות, מנחה עד הערב, ערבית כל הלילה. טוב, שעות פתיחה מורחבות אפשר לומר, כמו המשל. תפילת מוסף גם כן כל היום. רבי יהודה בא ומקביל את זה. הוא אומר תפילת שחרית עד ארבע שעות. אם היה אומר עד שעה ארבע, היינו אומרים מה תחילת השעה הרביעית. אבל הוא אומר עד ארבע שעות, מה זה אומר? מה עם השעה הרביעית בעצמה? טוב, נשאיר את השאלה הזאת. הגמרא תדון בשאלה הזאת וגם בשאלה אחרת. עד מתי אפשר להתפלל תפילת מנחה? עד פלג המנחה. מה זה פלג המנחה? אחרי צהריים, אחרי חצי שעה ככה אחרי חצות, מתחיל הזמן של מנחה. עכשיו, חצי מכל הזמן של מנחה נקרא פלג המנחה. אבל יש את החצי הראשון ויש את החצי השני. כשאתה מחלק את הזמן לשני חצאים, יש את החלק הראשון עד הפלג ויש מהפלג עד הערב. אז הגמרא הבינה עכשיו שפלג המנחה הכוונה לחצי השני. השאלה היא עכשיו עד פלג המנחה, האם הכוונה תחילת החצי השני? או עד סוף החצי השני. תפילת מוסף עד מתי אפשר להתפלל? עד שבע שעות. השעון המעודכן של חז"ל היה יותר מעודכן מהשעון שלנו היום. לנו יש ביום יממה של 24 שעות, 12 שעות אמור להיות יום, 12 שעות אמורים להיות לילה. אבל אצלנו זה מתחיל, היום מתחיל באמצע הלילה. חצות הלילה מתחיל השעון את תחילת המספר שלו. אז מתחילים לספור 1, 2, 3... ואז כשמגיעים לשש, ואז מתחיל הבוקר, הבוקר מתחיל באזור השעה שש. שעון המעודכן של חז"ל מתחיל, שכשמתחיל היום, מתחיל שעון, מתחיל מספור חדש. 12 שעות זה היום, 12 שעות זה הלילה, שעה ראשונה של היום זה שעה אחד, שעה שנייה, שעה שתיים, שעה שלישית, שעה שלוש, אמצע היום, אם כל היום זה 12 שעות, אמצע היום זה שש שעות. עכשיו, שעה אחרי זה, זה שבע שעות. אומר רבי יהודה, תפילת מוסף עד שבע שעות. עכשיו השאלה היא גם פה, עד תחילת השעה השביעית, שזה בעצם אומר עד חצות, עד סוף השעה השישית, או שזה עד סוף השעה השביעית. אז יש לנו כאן שלוש שאלות על דעתו של רבי יהודה. כשהוא אומר שאפשר להתפלל שחרית עד ארבע שעות, הכוונה כולל השעה הרביעית או לא? או עד תחילת השעה הרביעית. כשהוא אומר מוסף עד שבע שעות, האם זה כולל את השעה השביעית או לא? וכשהוא אומר שאפשר להתפלל מנחה עד פלג המנחה, האם זה כולל את החצי השני של מנחה?
שזה אומר עד הערב או לא. על כל שלושת השאלות האלה הגמרא תדון. מתחילה הגמרא בזה שרבי יהודה אומר שתפילת שחרית אפשר להתפלל עד 4 שעות. היא באה לו בישיבה, בני הישיבה הסתפקו בשאלה, האם עד ועד בכלל או דילמה עד ולא עד בכלל. כשאתה אומר שאפשר להתפלל שחרית עד 4 שעות, זה כולל את השעה הרביעית או שזה עד השעה הרביעית, עד סוף השעה השלישית? אומר רש"י, על דעתם של תנא קמא לא היה ספק לבני הישיבה, כשהם אומרים עד הערב אף אחד לא חושב שזה כולל את הערב. מה זאת אומרת? זה כאילו יהיה תפילת מנחה תהיה עד הבוקר, כאילו, עד הבוקר של מחרת, אף אחד לא חושב, עד הערב, זה לא כולל את הערב כמובן. כשאתה אומר עד חצות, זה כמובן לא כולל את החצי השני. לפי דעת חכמים, העד הוא ודאי לא כולל את הזמן הבא. זאת אומרת, עד חצות זה לא כולל את האחרי חצות, זה ודאי רק עד חצות לא כולל חצות. עד הערב לא כולל את הערב. כל הזמנים של חכמים אין בהם את הספק הזה. הספק הוא בדעת רבי יהודה שאומר עד שעה, עד 4 שעות, עד 7 שעות, עד פלג המנחה, אם זה כולל את הזמן או לא, או שזה עד הזמן הזה לא כולל הזמן. מביאה הגמרא ראיה מתפילת מנחה. תשמע, רבי יהודה אומר, עד מתי אפשר להתפלל תפילת מנחה? עד פלג המנחה. עד פלג המנחה, והוקמנו את זה בשיעור הקודם, שהרי אנחנו יודעים שיש מנחה גדולה ויש מנחה קטנה. מה זאת אומרת? הרי היום אנחנו מחלקים אותו ל-12 שעות, את היום. עד חצי היום זה קשור לבוקר, אנחנו לא מתעסקים עם זה עכשיו. עכשיו, החצי היום השני, יש לנו 6 שעות. אז החצי שעה הראשונה, זה לא נקרא בין הארבעים. אנחנו בשביל להתפלל מנחה, אנחנו מתפללים מנחה כנגד קורבן תמיד, שהם מקריבים, הקורבן תמיד השני, הרי היה שני כבשים כל יום לקורבן תמיד, כבש אחד בבוקר, כבש אחד בין הארבעים. מה זה בין הארבעים? בין הזמן שהשמש מתחילה להעריב ולשקוע, שזה קצת אחרי חצות, לבין הזמן שהשמש הוקעת לגמרי, שזה כבר בערב. כל הזמן הזה זה הזמן של תפילת מנחה. עכשיו, החצי שעה של אחרי חצות, זה עדיין השמש בראש כל אדם, השמש עדיין נמצאת למעלה, היא מתחילה לשקוע רק אחרי חצי שעה מחצות. אז יש לנו מחצי שעה אחרי חצות עד הערב, במקום 6 שעות, ירד לנו חצי שעה, זה 5.5 שעות. זה נקרא מנחה גדולה. שזה הזמן שאפשר להקריב קורבן תמיד של בין הארבעים, אפשר לחלק את זה לחצי, שפלג המנחה יהיה חצי מזה. אבל הגמרא המקימה לא. זה לא הכוונה פלג מנחה, לפי דעתו של רבי יהודה, אלא לפי הזמן שבפועל הקריבו קורבן תמיד של בין הארבעים. והמשנה מסכת פסחים אומרת שאת הקורבן תמיד של בין הארבעים הם מקריבים אחרי 9.5 שעות, ומ-9.5 שעות עד סוף היום, שזה בעצם בשעה 12, זה מנחה קטנה, פחות זמן, זה לא 5.5 שעות, פחות זמן, 2.5. עכשיו, פלג המנחה של זה, זה שעה ורבע, כן, שעתיים, מחלקים את זה לשתיים, זה שעה, וחצי שמחלקים לשתיים זה רבע, אז שעה ורבע זה כל חצי של פלג המנחה. עכשיו, כמו שאמרנו, הגמרא מבינה עכשיו שפלג המנחה הכוונה החצי השני של המנחה קטנה. אז עכשיו, כשרבי יהודה אומר שאפשר להתפלל תפילת מנחה עד פלג המנחה, אם זה כולל את פלג המנחה, אז זה אומר, רגע, אתה מדבר איתי על פלג מנחה, זה החצי השני של מנחה קטנה, זה השעה ורבע לפני סוף היום. וזה כולל את הזמן הזה? זאת אומרת, עד הערב? אז שואלת הגמרא, אם כן, אז זה בדיוק כמו דעתם של רבנן, גם רבנן אומרים עד הערב. אלא מה אתה חייב להסביר? שעד פלג המנחה זה לא כולל את פלג המנחה, עד לפני החצי השני של מנחה קטנה, עד שעה ורבע לפני סוף היום. זה מה שמסבירה הגמרא. רבי יהודה אומר, עד מתי אפשר להתפלל מנחה? עד פלג המנחה. עכשיו, מה זה עד? זה כולל את הזמן? או שזה עד הזמן לא כולל הזמן? אי אמרת בשלמה עד ולא עד בכלל, זה עד פלג המנחה לא כולל פלג מנחה. אז אם כן, היינו דאיקה, אז יש לנו באמת הבדל בין השיטה של רבי יהודה לבין השיטה של רבנן. רבנן אומרים עד הערב, רבי יהודה אומר לו, שעה ורבע לפני כן, עד פלג המנחה. אלא היא אמרת, עד ועד בכלל, אם הכוונה של רבי יהודה, שזה כולל את הזמן שהוא אומר בה, עד. אומר עד פלג המנחה, זה כולל את פלג המנחה עצמו, שגם בזמן של פלג מנחה אפשר להתפלל, עד סוף פלג מנחה, זה אומר עד הערב. אז אם כן, רבי יהודה, היינו רבנן, זה אותה דעה בדיוק. כי מה אתה אומר רבי יהודה? עד מתי אפשר להתפלל תפילת מנחה? עד פלג מנחה, זאת אומרת, שעה ורבע לפני הלילה. שעה ורבע זמניות כמובן, מה זאת אומרת? אתה לוקח את היום, מחלק אותו ל-12 חלקים. אם זה יום ארוך, אז כל חלק הוא גדול יותר, כל שעה היא ארוכה יותר. אם זה יום קצר, כמו בימים של החורף, אז כל שעה היא קצרה יותר. שעה ורבע לפני סוף היום,
זה פלאג המנחה. מה אתה סובר רבי יהודה? עד אז אפשר להתפלל תפילת מנחה. זה כולל הזמן הזה? זה כולל פלאג המנחה? זאת אומרת עד הערב? אז אם כן, אתה סובר בדיוק כמו דעת רבנן, גם הם אומרים שתפילת מנחה עד הערב. זה לא יכול להיות, כי אתם הרי חולקים. אלא מה חייבים להגיד? שכשאתה אומר עד פלאג המנחה, זה לא כולל את פלאג המנחה עצמו. הגמרא מבינה כרגע שפלאג המנחה כוונה לחצי השני. אתה לוקח את השעתיים וחצי של מנחה קטנה, מ-9 וחצי בשעות של היום עד השעה 12, שזה סוף היום, לשעתיים וחצי, אתה מחלק אותם לשתיים. החצי השני, החצי הסמוך ללילה, זה הכוונה פלאג המנחה, הגמרא מבינה עכשיו. אז אם אתה אומר שזה עד פלאג המנחה, כולל את הפלאג המנחה, זה עד הערב, אז אתה אומר בדיוק מדעת רבנן, במה אתם חולקים? שואלת הגמרא, אלא מה יד ולא עד בכלל? כשרבי יהודה אומר עד, הוא לא כולל את הזמן, הוא לא כולל נאמר את השעה הרביעית, הוא לא כולל את פלאג המנחה. מה תגיד לגבי תפילת מוסף? אימא סייפה, תראה את סוף המשנה. ושל תפילת המוספים, הזמן הוא לפי תנא קמא כל היום, רבי יהודה אומר, עד מתי? עד 7 שעות. עכשיו, זה כולל את השעה השביעית או שזה לא כולל את השעה השביעית? אם זה לא כולל את השעה השביעית, זה אומר עד סוף השעה השישית, זאת אומרת עד חצות. שואלת הגמרא, ותניא, אני אוכיח לך שזה חייב להיות כולל השעה השביעית. למה? הברייתא אומרת ככה, אדם שהיו לפניו היה צריך להתפלל שתי תפילות. איזה שתי תפילות? אחת של מוסף ואחת של מנחה. הוא עוד לא התפלל מוסף, כבר הגיע הזמן של תפילת מנחה. מתפלל קודם כל את התפילה של מנחה, ואחר כך מתפלל את התפילה של מוסף. מה הסיבה? שזו תפילת מנחה היא תדירה, מתפללים אותה כל יום ויום, וזו תפילת מוסף אינה תדירה, לא מתפללים אותה כל יום, אלא רק בראש חודש, בשבת, בחג, והכלל הוא תדיר, דבר שמתפללים אותו בתדירות גבוהה, ושאינו תדיר, דבר שבא רק לפעמים, תדיר קודם. אז אם כן, לפי דעת תנא קמא, מה מתפללים קודם? תפילת מנחה. רבי יהודה אומר, מתפלל קודם כל תפילה של מוסף, ואחר כך מתפלל תפילה של מנחה. למה? שזו תפילת מנחה עוברת. לפי דעתו של רבי יהודה, אפשר להתפלל תפילת מוסף רק עד 7 שעות, אז עוד מעט כבר נגמר 7 שעות. לכן הוא חייב להקדים אותה. וזו תפילת מנחה אינה עוברת, יש עוד מספיק זמן להתפלל, לפי דעתו של רבי יהודה, עד פלאג המנחה. בסדר, בוא נבין. איך יכול להיות שעה ביום שאדם יכול להתפלל גם מוסף וגם מנחה לפי רבי יהודה? היא אמרת בשלמה, עד ועד בכלל. אם כשרבי יהודה אומר עד, זה כולל את הזמן. אז כשאומר עד שעה שביעית, זה לא עד חצות, אלא זה כולל את השעה השביעית, זה עד שעה אחרי חצות. היינו דמשכחת לו שתי תפילות בעדי עד עדי. יכול להיות שבן אדם עומד עכשיו חצי שעה אחרי חצות, היינו בשעה 6:30 אחרי תחילת היום, והוא עדיין לא התפלל תפילת מוסף, ועכשיו הוא כבר הגיע לזמן שאפשר להתפלל מנחה, ותפילת מוסף יש לו זמן עד סוף שעה שביעית, אז יש לו עוד חצי שעה להתפלל מוסף, אומר לו רבי יהודה, נו תזדרז, תתפלל דבר ראשון מוסף, למה? כי תפילת מנחה יש לך עוד זמן אחר כך. אז זה מובן. אלא היא אמרת עד ולא עד בכלל, כשהוא אומר עד 7 שעות, זה הכוונה לא כולל את השעה השביעית, דהיינו עד סוף שעה שישית עד חצות, זה עוד לא הגיע הזמן שתפילת מנחה, תפילת מנחה זה רק עוד חצי שעה, רק בשעה 6:30 אחרי תחילת היום, חצי שעה אחרי חצות. איך היא משכחת לשתי תפילות בעדי עד עדי? איך ייתכן שהוא יצטרך להתפלל גם תפילת מנחה וגם תפילת מוסף באותו זמן? כיוון דעת יאללה של מנחה, ברגע שהגיע חצי שעה אחרי חצות, היינו 6:30 אחרי תחילת היום, שזה הזמן שתפילת מנחה, אז ללה של מוספים, אז כבר לפי דעתו של רבי יהודה, אי אפשר יותר להתפלל תפילת מוסף, כבר עבר השעה של מוספים, למה? כי של מוספים זה עד תחילת שעה שביעית, עד סוף שעה שישית, דיינו עד חצות, ורק חצי שעה אחרי חצות, זה זמן של תפילת מנחה. אז אין זמן שאפשר להתפלל את שתי התפילות, אלא חייבים להסביר שעד שרבי יהודה אומר עד 7 שעות, זה כולל את השעה השביעית. שואלת הגמרא, נו, אז אם כן קשה הרישא, אלא מה היד ועד בכלל? קשה הרישא, אז לא מובן, מה פירוש עד פלאג המנחה? אם רבי יהודה אומר שאפשר להתפלל תפילת מנחה עד פלאג מנחה, זה כולל את פלאג המנחה, הרי חצי של מנחה קטנה זה 1:15, לפני סוף היום. ואם אתה אומר כולל פלאג מנחה עצמו, כולל אותה 1:15, אז זאת אומרת, אתה מדבר איתי על סוף היום, עד הערב. אז מה, עד אפשר להתפלל תפילת מנחה עד הערב? אז מה חולקים רבי יהודה וחכמים? מה איכא בין רבי יהודה לרבנן? מתרצת הגמרא,
באמת אנחנו אומרים עד ועד בכלל. זאת אומרת, כשאתה אומר עד 4 שעות, כולל שעה רביעית. כשאתה אומר עד 7 שעות, כולל שעה שביעית. כשאתה אומר עד פלג המנחה, כולל פלג מנחה. נו, איך יכול להיות? זה כבר ערב. התשובה היא, תראה, כשאתה מחלק את מנחה קטנה לשתי חלקים, אז יש לך את החלק הראשון ואת החלק השני. עד עכשיו דיברנו שמדברים על החלק השני, שהוא סמוך לערב. אומרת הגמרא, לא, מדברים על החלק הראשון, על החצי הראשון של פלג מנחה. כשמתחיל מנחה קטנה ב9.5 שעות, מתחילת היום, יש לנו עוד שעה ורבע, שזה פלג מנחה. כולל הפלג מנחה הזה, עד אז זה הזמן של תפילת מנחה לפי רבי יהודה. אפשר להתפלל לא רק עד 9.5 שעות, אלא עד 10.75, עד 10:45 מתחילת היום. זאת אומרת, עד 10:45 שעות מתחילת היום. עד אז אפשר להתפלל תפילת מנחה לפי דעתו של רבי יהודה. זה מה שמסבירה הגמרא. מסברא דאי פלג מנחה. החצי של מנחה קטנה, אנחנו מדברים על פלג אחרונה כמה, אנחנו מדברים על החצי השני, מה פתאום? פלג ראשונה כמה, אנחנו מדברים פה על החצי הראשון של פלג מנחה. ואחיקה אמר, אימת נפיק פלג ראשונה, באותו זמן שמסתיים החצי הראשון של מנחה קטנה, שעה ורבע אחרי תחילת מנחה קטנה, לפני ואיל פלג אחרונה, לפני שנכנס החצי השני של מנחה קטנה, ואז מה השעה לפי שעות הזמניות, לפי מתחילת היום? מחינפקי, 11 שעות חסר רביעה. מתי שהסתיימו, עד מתי אפשר להתפלל תפילת מנחה? עד שהסתיימו 11 שעות פחות רבע. דיינו, 10.75 שעות מתחילת היום. אמר הרב נחמן, אף הננה מתנינה, בוא ונביא לך ראיה ממשנה, שזה באמת נכון, שהשיעורים של רבי יהודה, כשהוא אומר עד, זה עד בכלל. כשהוא אומר עד 4 שעות, זה כולל השעה הרביעית גם. בוא אני אוכיח לך ממשנה כל כך יפה. רבי יהודה בן בבא העיד 5 דברים. באותו יום שנשנית בבית המדרש, מסכת עדויות, נראה את זה בעזרת השם בשיעור הבא, ששם למעשה, באותו יום שמינו את רבי אליעזר בן עזריה להיות נשיא ישראל, אז חיברו את כל המסכת המובחרת שנקראת מסכת עדויות. ובאותו יום רבי יהודה בן בבא, שהוא אחד מעשרה הרוגי מלכות, העיד 5 דברים. דבר ראשון, שממענין את הקטנה. זאת אומרת, יש מקרה שמלמדים קטנה שתמען. מה פירוש שתמען? אז ככה. להתחתן, אפשר להתחתן רק גדולה, היא יכולה להתחתן מעצמה. אבל אם היא קטנה, היא בעצמה לא יכולה להתחתן. האפשרות היחידה זה שאבא שלה יחתן אותה. כמו שכתוב, את ביתי נתתי לאיש הזה, שלאבא יש לו רשות לחתן את הבת שלו, אפילו כשהיא קטנה. כמובן, במקרה הצורך, וזה לא מדובר במקרה רגיל, אבל יש מבחינה טכנית אפשרות לעשות דבר כזה. אבל אם חלילה, מדברים פה על מצב של תוהו ובוהו במקום מסוים, כמו שהיה במהלך הגלויות, היה בתימן, היה בכל מיני מקומות, תוהו ובוהו, כל מיני חוקים מוזרים. אז אם חלילה, אז ככה, אפשר לחתן את הבת הקטנה בגיל צעיר, לייעד אותה למישהו וכולי. אבל אם האבא נפטר, רק האבא יש לו סמכות לחתן את הבת מדין תורה. אבל כדי שהבת לא תצא לזנות כמו שרש"י כותב, יש רשות שהאימא או האחים יכולים גם כן לחתן את הבת הזאת. במקרים של תוהו ובוהו, כמו שאנחנו מכירים, שהיה, כמו שהזכרנו, באזור תימן, שהיו יתומים, היה גזרת היתומים, היה צרות צרורות, אז היה אפשרות לחתן על ידי האימא או האחים, אפילו כשהיא קטנה. טוב, עכשיו, התקנה הזאת שהאימא יכולה לחתן את הבת שלה בגיל שהיא עדיין קטנה, זה נאמר רק מדרבנן, זה לא מהתורה. זאת אומרת שמדין תורה היא לא נקראת נשואה בכלל. ומה המשמעות? שהבת יכולה יום אחד לקום ולהגיד, לא רוצה יותר להיות נשואה לאיש הזה. וזה נקרא מיעון, ובאותו רגע התפרדה החבילה והם לא נשואים יותר, לא צריך אפילו לתת גט אם היא עדיין קטנה באותו זמן שהיא מיינה. יש זמנים שבית דין משכנעים את הקטנה שתמען בבעלה. מה קרה? מדובר פה, כשהיה פה חתונה במשפחה פעמיים, זאת אומרת, שני אחים התחתנו עם שתי אחיות. אחד התחתן עם האחות אחת, והשני התחתן עם האחות השנייה. עכשיו, אחד התחתן עם אחות שהיא גדולה, והשני התחתן עם אחות שהיא קטנה, היא עדיין לא יכולה להתחתן מדין תורה. עכשיו, אותו אחד שהתחתן עם הגדולה, לא עלינו, נפטר. עכשיו, אשתו, הוא נפטר בלי ילדים, אשתו היא עכשיו צריכה ייבום. יש מצווה שאם אחד נפטר בלי ילדים,
אז אשתו לא יכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה, היא זקוקה לייבום לאחים של בעלה. יש לבעלה אח אחד, והוא קטן. יש לה אח אחד, והוא נשוי לאחות הקטנה. עכשיו, יש פה בעיה. מצד אחד, אם האח של הבעל היה נשוי לאחות של אותה יבמה, אז המשנה הראשונה במסכת יבמות אומרת שהיבמה פטורה מייבום וחליצה. אבל מכיוון שבאמת הקטנה הזאת לא באמת נשואה לאח השני, אלא זה רק נישואין מדרבנן. אז מצד אחד יש פה מה שנקרא זיקה. את הקשר הזה בין היבמה לאח של בעלה זה נקרא זיקת ייבום. יש פה קשר מהתורה בין האישה של האח שנפטר לבין האח שנשאר. וזה מהתורה. מצד שני, הוא נשוי מדרבנן לאחות הקטנה שלה. עכשיו, להישאר עם האחות הקטנה הוא לא יכול, כי עכשיו יש לו זיקת ייבום לאחותה. זה גם כן סוג של קשר קצת כמו קידושין. אז הוא לא יכול להיות נשוי לאחותה עכשיו. אז הוא נאסר עליה. אבל לייבם את הגדולה הוא גם לא יכול, כי הוא בעצם נשוי מדרבנן לאחותה. הוא לא יכול להתחתן עם שתי אחיות. אז מה עושים? מלמדים את הקטנה, תמעני בבעלך. לא כדאי לך להיות נשואה אליו וכו' וכו'. תמעני בו, תגידי שאת לא רוצה. ואז היא כבר לא נקראת אשתו, ומתברר למפרע שבכלל לא הייתה אשתו אף פעם. ואז יוצא שהוא יכול לייבם את אשתו של אחיו. ואז פותרים את כל הבעיה. זה עדות ראשונה שהעיד רבי יהודה בן בבא. עדות שנייה, ושמסיעין את האישה, זאת אומרת, אחת שבעלה נעלם, והגיע עד אחד ואמר שהוא מעיד שהבן אדם הזה נפטר, אז נותנים לאישה הגונה הזאת, מתירים אותה מהגינותה. זאת אומרת, מותר להתיר הגונה אפילו על פי עד אחד. שמסיעין את האישה על פי עד אחד. דבר שלישי, ועל תרנגול שנסקל בירושלים. לקחו תרנגול והמיתו אותו במיטת סקילה בירושלים. מה קרה? מה היה החטא שהוא עשה? על שהרג את הנפש. הוא ניגש לתינוק, לא עלינו, וניקר לו את המוח במקום שרח עדיין לתינוק מתי שהוא נולד, והרג אותו, את התינוק. ויש דין ש... בעל חי שהרג אדם, שור שהרג את האדם חייב מיתה. ובמסכת בבא קמא לומדים גזירה שווה, שכתוב על שור שהורג אדם, כתוב את המילה שור. וכתוב שבשבת האדם צריך לא לעבוד, לא לתת לשור שלו לעשות עבודה בשבת. למען ינוח שורך וחמורך וכו'. אז שור שם, לא הכוונה שרק השור של האדם צריך לנוח, אלא כל הבעלי חיים של האדם עשו להם לעבוד בשבת. אז עומדים גזירה שווה שור שור משבת. כמו שבשבת כתוב שור, הכוונה לכל הבהמות, לכל החיות והבהמות ששייכים אליו, ככה גם שור, שכתוב ששור שרג אדם, אז השור חייב מיתה, זה לאו דווקא שור, זה גם תרנגול. אז לכן, על זה שהורג את הנפש, לקחו את התרנגול, סקלו אותו. דבר נוסף שהעיד רב יהודה בן בבא, דבר רביעי, ועל יין בן 40 יום, יין ששחטו אותו לפני 40 יום, והוא כבר התחיל לבעבע, הוא התחיל כבר להיות יין, משקר, שנתנסך על גבי המזבח, מותר כבר להשתמש עם היין הזה לניסוך היין, ביחד עם קורבנות, היום מביאים יין, לניסוך היין, לא יכלו לקחת יין שהוא מיץ ענבים, יין מגיטו, ישר מהגת. צריך שהוא יהיה יין משקר, יין שיחר. אז לכן היו צריכים לחכות לפחות 40 יום, אבל 40 יום כבר זה מספיק בשביל להשתמש עם היין הזה לניסוך על גבי המזבח. דבר נוסף שהוא עיד, ועל קורבן תמיד של שחר, שקרב לא עד 4 שעות, אלא ב4 שעות. מה זאת אומרת? גם בשעה הרביעית אפשר להקריב קורבן תמיד של שחר. אז אם כן, שמה מינה, עד ועד בכלל שמה מינה. רואים מפה שאת הקורבן תמיד של שחר היה אפשר להקריב עד 4 שעות, כולל השעה הרביעית. ואנחנו לומדים על תפילת שחרית, שמתפללים את זה עד 4 שעות, בגלל שלפי רבי יהודה את קורבן תמיד גם הקריבו רק עד 4 שעות. וקורבן תמיד הקריבו גם בשעה הרביעית. אז אם כן, תפילת שחרית גם אפשר להתפלל כולל השעה הרביעית, עד סוף השעה הרביעית. אמר רב כהנא,
יש מחלוקת בין חכמים לבין רבי יהודה עד מתי אפשר להתפלל תפילת שחרית. חכמים אומרים עד חצות, רבי יהודה אומר עד 4 שעות. אני הייתי פוסק כמו חכמים, יחיד ורבים, הלכה כרבים. אומר רב כהנא חידוש, הלכה כרבי יהודה רק עד 4 שעות. למה? הרי בדרך כלל אמור להיות הלכה כרבים. הועיל ותנן בבחירת הקבטי, במסכת המובחרת, מסכת העדויות, שעכשיו ראינו משנה ממסכת העדויות, שהעיד רבי יהודה בן בבא 5 דברים. הוא העיד להלכה, הדבר החמישי זה שעד 4 שעות זה זמן תמיד של שחר, ולכן עד 4 שעות זה זמן של תפילת שחרית. טוב, למדנו במשנה ועל תמיד של שחר שקרב ב4 שעות. בסדר? מביאה הגמרא, מן תנא להא דתנן. מי זה התנא שלמד את הברייתא הבאה? ככה, יש למעשה את הזמן שהוא בוקר, יש את הזמן שזה וחם השמש, מקום שהשמש יוקדת כבר חם שם, אבל במקום של צל צונן שם, ויש את הזמן של כחום היום, שכבר כל כך הרבה זמן השמש יוקדת, שגם במקום של צל כבר יש חום. זה 3 זמנים ביום. עכשיו, כתוב כאן לגבי אותו לחם אבירים שעם ישראל אכלו במדבר, זה היה מן, אכלו את המן. הפסוק אומר, וילקטו אותו בבוקר בבוקר. זאת אומרת, מוקדם בבוקר. איש כפי אוכלו, ואז מציין הפסוק, מה שהגמרא פה מביאה, וחם השמש ונמס. זאת אומרת, שמגיע הזמן שנהיה חם במקום שהשמש יוקדת, אז המן נהיה נמס. מי שלא לקח את המן בזמן, אלה שקמו מאוחר, פסידו, זריזים מקדימים. טוב. אז שם כתוב, וחם השמש ונמס, אומרת הברייתא, מתי זה הזמן של וחם השמש, באיזה שעה נהיה נמס המן? אז ככה, זה ב4 שעות, 4 שעות אחרי תחילת היום. אתה אומר, ב4 שעות, מאיפה אתה לוקח את זה? אוי נו, אלא ב6 שעות. אולי וחם השמש, הכוונה חצות היום ב6 שעות. מתרצת הברייתא, כשהוא אומר, לגבי אברהם אבינו, אחרי שהוא עושה ברית מילה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. זאת אומרת, בשביל להגיד לך את הזמן של אחרי חצות, שאז כל הארץ מתחממת מהשמש, לא כתוב וחם השמש, אלא כחום היום, שכל המקומות חמים כבר. זה הזמן של חצות היום, הרי 6 שעות אמור. מה אני מקיים וחם השמש? מתי זה הזמן של וחם השמש ונמס? רק במקום איפה שהשמש יוקדת חם ובמקום הצל צונן, מתי זה? ב4 שעות, לפני 4 שעות, אפילו במקום שהשמש יוקדת עדיין לא חם. אבל מתי שנהיה 4 שעות, כבר איפה שהשמש יוקדת שם כבר נהיה שם חם. טוב, עכשיו, מה הספק? מני, לפי מי הברייתא הזאת הולכת, שהברייתא הזאת ממנה נשמע, ש4 שעות זה כבר לא נקרא בבוקר בבוקר. זה כבר נקרא וחם השמש ונמס. זאת אומרת, כתוב, וילקטו אותו בבוקר בבוקר. עכשיו, בזמן שזה כבר לא בוקר, מתי זה? כשבחם השמש ונמס, כשזה כבר לא בוקר, זאת אומרת, בבוקר בבוקר היה לכולם הזדמנות ללקט. אבל כשכבר הגיע הזמן של וחם השמש, כבר אין הזדמנות יותר ללקט, זה כבר ונמס. זאת אומרת, זה זמן אחר, זה לא אותו זמן. יש את הזמן של בוקר ויש את הזמן של וחם השמש. איזה דעה סוברת ש4 שעות זה כבר לא זמן של בוקר? כנראה, רבי יהודה, זה לא רבי יהודה ולא רבנן. אומרת הגמרא, זה לא הולך לא לפי הדעה של רבי יהודה ולא לפי הדעה של רבנן. למה? אי רבי יהודה עד 4 שעות נעמיד ספרו. רבי יהודה סובר שעד השעה הרביעית עדיין זה נקרא בוקר. אפשר להקריב בו קורבן תמיד של שחר. מי אמר שתמיד של שחר צריך להקריב דווקא בבוקר? כי התורה כשהיא מצווה אותנו להקריב קורבן תמיד של שחר, היא אומרת, את הכבש אחד, אתה יודע מתי תעשה? תעשה אותו בבוקר. ואם בזמן של 4 שעות זה כבר לא בוקר, זה כבר וחם השמש, אז אפשר להתפלל כבר תפילת שחרית אז. כי תפילת שחרית זה כנגד קורבן תמיד. סימן שבשעה רביעית זה עדיין בוקר. אז רבי יהודה לא מסתדר עם המשנה הזאת. הוא לא מסתדר עם הדברים של הברייתא הזאת שאומרת שכשזה 4 שעות זה כבר נקרא חם השמש, זה כבר לא נקרא בוקר. והיא רבנן,
עריית חצות צף ראו, לפי דעתם אפשר להתפלל תפילת שחרית עד חצות, כי את קורבן תמיד של שחר היה אפשר להקריב עד חצות, כי עד אז עדיין נקרא בוקר, אז מה אתה קורא לזה כשזה כבר וחם השמש, שעה רביעית עדיין זה בבוקר בבוקר. מתרצת הגמרא היא בית אימא רבי יהודה והיא בית אימא רבנן. אפשר לתרץ את הברייתא הזאת לפי שתי הדעות, לפי כל אחת מהדעות. היא בית אימא רבנן, אמר קרא לגבי לכיתת המן, בבוקר בבוקר. למה כתוב פעמיים בבוקר? חלקהו, אתה מחלק את הבוקר לשתי חלקים. הבוקר זה שש שעות, עד חצות, כך סוברים רבנן. כמה זה חצי מעד חצות? הרי כל היום זה 12 שעות, חצי זה שש שעות, חלק את השש שעות לשתיים, שלוש שעות. תחלק אותו לשני בקרים. זאת אומרת, עד סוף שעה שלישית אכלת ללקט את המן. מאז והלאה וחמה שמש ונמס. משעה רביעית, זה כבר לא נחשב הזמן שאפשר ללקט בו מן. זה כבר לא בבוקר בבוקר, זה כבר לא החצי הראשון של הבוקר. זה אם נסביר את הברייתא לפי רבנן. והיא בית אימא רבי יהודה. אפשר לפרש את הברייתא כמו דעתו של רבי יהודה. בדרך כלל בוקר מה הכוונה? עד ארבע שעות. והראיה, את הכבש האחד תעשה בבוקר. קורבן תמיד של שחר, אפשר להקריב גם בשעה הרביעית. אז אם כן, למה לגבי מן היה אפשר ללקט רק עד שעה שלישית? היי, בוקר יתרה. למה כתוב לגבי המן והלקטו אותו בבוקר בבוקר? למה פעמיים כתבו את המילה בבוקר? זה שכתוב פעם נוספת בבוקר, להקדים לו שעה אחת. שאת המן היו מלקטים לא עד סוף הבוקר, אלא שעה אחת לפני סוף הבוקר. אבל כשהגיע סוף הבוקר כבר זה היה נהיה נמס. דקול העלמא מיה. זה בכל אופן כולם מודים שההגדרה של וחמה שמש ונמס זה בארבע שעות. מי אמר שזה בארבע שעות? מה עם השמה? אמר רבי יחא בר יעקב, אמר קרא וחמה שמש ונמס, זאת אומרת, רק השמש חם. מקום שהשמש זורחת עליו, זה שם החם. אבל למקום של צל, זה צונן עדיין. אז איזו אישה שאיפה שהשמש זורחת, חם שם. אבל ואיפה שהצל, זה עדיין צונן, ואומר בארבע שעות. עד מתי אפשר להתפלל תפילת מנחה? לפי תנא קמא, תפילת המנחה עד הערב וכולי. רבי יהודה אומר, עד פלג המנחה. מה ננקט להלכה? אומרת הגמרא, אמר לרב חסדא לרב יצחק, הטעם, לגבי תפילת שחרית נפסק להלכה, לא עד חצות כמו רבנן, אלא עד ארבע שעות כמו רבי יהודה. למה? אמר רב כהנא, הלכה כרבי יהודה, הואיל ותנן בבחירת העקבתי, במסכת המובחרת, מסכת עדויות, נפסק כמו רבי יהודה, שזמן תפילת שחרית זה עד ארבע שעות. החמי, מה יעדין לגבי תפילת מנחה? גם פה נפסוק כמו רבי יהודה שאפשר להתפלל רק עד פלג המנחה, או כמו תנא קמא שאפשר להתפלל עד הערב. השתיק, ולא אמר לי ולא מידי. רבי יצחק שתק, הוא לא ענה לרב חסדא כלום. אמר רב חסדא, רבי יצחק לא ענה לי. נחזה ענן, אולי אני אוכל לתרץ את הספק ממקום אחר. מדרב מצלי של שבת בערב שבת מבעוד יום. רב קיבל על עצמו שבת והתפלל תפילת ערבית של ליל שבת מבעוד יום אחרי פלג מנחה, דיינו בתוך השעה ורבע לפני סוף היום. איך הוא עשה דבר כזה? שמע מן ההלכה כרבי יהודה, שמכיוון שאפשר להתפלל תפילת מנחה עד פלג מנחה, אז מיד אחרי פלג מנחה אפשר כבר לקבל שבת ולהתפלל ערבית. דוחה הגמרא, אדרבה, בדיוק להפך. אתה מביא ראיה מרב? מדרבונה ורבנן, שלפי דעתה, שהם לא אבו מצלו עד אורתה. הם היו מקפידים לא להתפלל תפילת ערבית של ליל שבת, עד שכבר נהיה ממש ערב, עד שחשיכה. שמע מנה אין הלכה כרבי יהודה, אלא מתפללים מנחה עד הערב, ולכן ערבית היו צריכים להתפלל משחשיכה. אז אם כן, אין ראיה לא לכאן ולא לכאן. אז לפי מי ההלכה? השתא אומרת הגמרא, דלא יתמר הלכתה לא כמר ולא כמר. לא פסקנו הלכה עד מתי אפשר להתפלל מנחה, לא כמו רבי יהודה ולא כמו חכמים. דעבד כמר עביד ודעבד כמר עביד. מי שרוצה יכול לפסוק כמו חכמים, מי שרוצה יכול לפסוק כמו רבי יהודה. והראשונים נוקטים שאדם צריך להחליט לפי מי הוא פוסק. אם הוא תמיד פוסק שאפשר להתפלל מנחה עד הערב, זאת אומרת שהוא פוסק כמו דעת חכמים, הוא לא יכול פתאום יום אחד להחליט להתפלל מנחה יותר מוקדם. מספרת הגמרא, רב איקלה לוי גניבה. יום אחד רב הגיע לביתו של החכם בשם גניבה, וצלי של שבת בערב שבת. הוא התפלל תפילת ערבית מבעוד יום, תפילת ערבית של ליל שבת, הוא התפלל ביום שישי אחרי צהריים.
והאבה מצלי רבי ירמיה בר אבא לאחורי דרב. רבי ירמיה בר אבא התפלל אחוריו, הוא עמד מאחורי רב. וסיים רב, רב סיים להתפלל תפילת ערבית, ולא פסקי לתלותי דרבי ירמיה. הוא לא רצה לעבור ולהפסיק את התפילה של רבי ירמיה, אלא נשאר לעמוד. למה? כי רבי ירמיה עדיין היה באמצע התפילה. אז, ורב היה בין רבי ירמיה לבין הקיר, הוא לא רצה לעבור לפני המתפלל. שמע מן התלת, מהמעשה של רב יש לנו אפשרות ללמוד שלושה דינים. שמע מינה מתפלל אדם של שבת בערב שבת. אפשר להתפלל תפילת ערבית מפלג המנחה, אפילו שזה עדיין יום. אפשר להתפלל תפילת ערבית של ערב שבת, של שבת בערב שבת. אפשר להתפלל תפילת ערבית של ליל שבת בשעה ורבע לפני סוף היום, אחרי פלג מנחה. דבר שני שאפשר ללמוד, הוא שמע מינה מתפלל תלמיד אחרי רבו. כי רב ירמיה היה תלמיד של רב, הוא התפלל מאחוריו. עד כדי כך שרב היה צריך להמתין לו לסיים את התפילה. ושמע מינה, דין שלישי, אסור לעבור כנגד המתפללים. כשאדם עומד ומתפלל 18, אסור לבן אדם ללכת ולעבור מול הפנים שלו, להפסיק בינו לבין הקיר. מסייע ליל רבי יהושע בן לוי, אמר רבי יהושע בן לוי, אסור לעבור כנגד המתפללים. שואלת הגמרא, היני, וכי אסור לעבור כנגד המתפלל? ורבי עמי ורב אסי, ורבי אסי חלפי, הם כן עברו לפני המתפלל. מתרצת הגמרא, זה בדיוק העניין, צריך פה להגדיר את ההלכה. רבי עמי ורבי אסי חוץ לארבע אמות עוד חלפי. זאת אומרת, לפני המתפלל זה לא לכל הטווח הראייה שלו, זה רק עד ארבע אמות. אבל מכיוון שהם היו מחוץ לארבע אמות שלו, הם כן יכלו לעבור. שואלת הגמרא, ורבי ירמיה, איך יעביד אחי? איך רבי ירמיה התפלל אחורי רבו? ואמר רב יהודה, אמר רב, לעולם אל יתפלל אדם. לא כנגד רבו, לא באותה שורה עם רבו, לימינו, לשמאלו של רבו, ולא אחורי רבו. למה לא באותו שורה עם רבו? כי זה נראה כאילו משווה את עצמו לרבו. למה לא אחורי רבו? זה נראה כמו גאווה כזאת. ותניא רבי אליעזר אומר, המתפלל אחורי רבו זה לא טוב. אז קודם כל מפה כבר קושייה על רבי ירמיה, איך הוא יתפלל אחורי רב? טוב, עוד דברים שאומר רבי אליעזר. והנותן שלום לרבו, במקום להגיד לו שלום עליך רבי, הוא אומר לו שלום עליך. זלזול. והמחזיר שלום לרבו, רבו אומר לו שלום עליך, אז הוא אומר לו שלום עליך בחזרה, במקום להגיד לו שלום עליך מורי ורבי. והחולק על ישיבתו של רבו, הרב יש לו בית כנסת באזור, והוא הולך פותח בית כנסת אחר באותו אזור, בלי לבקש רשות מרבו. או פותח בית מדרש באותו אזור של רבו. והאומר דבר בשם רבו שלא שמע מפי רבו. זאת אומרת, אומר הלכה בשם רבו למרות שהוא לא שמע את זה בשמו. כל הדברים האלה אם האדם עושה גורם לשכינה שתסתלק מישראל. אז איך רבי ירמיה התפלל מאחורי רבו? הרי היה התלמיד של רב. מתרצת הגמרא, הוא לא היה בדיוק תלמיד של רב. שאני רבי ירמיה בר אבא דתלמיד חבר רב. אז זאת אומרת, הוא היה תלמיד חכם בדיוק כמו רב, רק הוא למד מרב כמה הלכות. וזה שונה. והיינו דקה אמר לי רבי ירמיה בר אבא לרב, כשרב התפלל תפילת ערבית של ליל שבת, הוא התפלל את זה מבעוד יום, אחרי פלג המנחה. אז שאל אותו מבדלת, האם בגלל שקיבלת כבר שבת אתה לא עושה יותר מלאכה? מבחינתך קיבלת שבת לגמרי. ואמר לי, אין, בדילנה, כן, אני כבר קיבלתי לעצמי שבת לגמרי, הוא אומר לו, ואני כבר לא עושה מלאכה בכלל. עכשיו, כשרבי ירמיה בר אבא שואל את רב, תגיד, אתה כבר פרשת ממלאכה? הוא לא אומר לו, הרב פרש כבר ממלאכה? הוא לא אומר לו, מי בדיל מר? אלא מי בדלת? הוא שואל אותו כמו חבר, כי הוא היה תלמיד חבר שלו. שואלת הגמרא, אז מה רב ענה לו? כן, אני באמת, ברגע שהתפללתי תפילת ערבית של ליל שבת, אחרי פלג מנחה, הפסקתי כבר לעשות מלאכה. שואלת הגמרא, מי בדיל? וכי אסור לעשות מלאכה אחרי שאדם מתפלל ערבית של ערב שבת, אדם מתפלל תפילת ערבית של שבת בערב שבת, אסור לו כבר יותר לעשות מלאכות? ואמר רבי אבין, פעם אחת התפלל רבי תפילת ערבית של שבת, בערב שבת, סמוך לשקיעה. ואחר כך הוא נכנס לבית המרחץ, ועכשיו היה גזרה של חכמים, שבשבת אסור להיכנס לבית מרחץ, זה נקרא גזרת המרחצאות, זה היה מים רותחים, מים חמים. ויצא משם, ושנה לן פרקין,
ועוד הספיק ללמד אותנו את הפרק שלמדנו, ועדיין לא חשכה אחרי כל זה. ואתה רואה שהוא רחץ במרחץ אחרי שהתפלל תפילת ערבית של שבת. אמר אהבה, לא, הוא לא נכנס למרחץ בשביל להתרחץ, שזה כבר היה אסור אז. להודה נכנס להזיע, הוא נכנס לשם בשביל להזיע, שזה באותה תקופה עדיין היה מותר לעשות בשבת. אחר כך גזרו חכמים שגם להזיע יהיה אסור, כמו שמפורש במסכת שבת. וקודם גזרה, אבל זה היה לפני שגזרו שאסור גם להזיע. אז הוא נכנס להזיע בבית מרחץ, שזה היה מותר אפילו בשבת. הוא קיבל על עצמו שבת מתי שהתפלל ערבית מבעוד יום. ולכן היה מותר לו להיכנס לבית מרחץ, כי הוא רק נכנס להזיע, וזה היה בזמן שעדיין היה מותר. שואלת הגמרא, היני, מה, באמת ברגע שאדם מתפלל ערבית של שבת מבעוד יום, הוא כבר צריך לפרוש ממלאכה? והאביי שר עלי לרבדי מבר לוואי. הוא התיר, אביי התיר לרבדי מבר לוואי, אחרי שהתפלל תפילת ערבית של שבת מבעוד יום, הוא התיר לו לקברוי סלי. הוא התיר לו לקחת סלים, לשים אותם מעל גחלים, ולעשן אותם בגופרית, ככה היו צובעים את הסלים בזמנה. בכל אופן, זה ממש מלאכה שאסורה בשבת. סימן שאדם לא מקבל שבת מתי שמתפלל תפילת ערבית, כי אם זה כבר נקרא קבלת שבת, היה אסור לרב דימי לעשות מלאכה אחרי שהתפלל ערבית של שבת, אפילו מבעוד יום. מתרצת הגמרא, באמת, אדם שמתפלל ערבית של ליל שבת, אפילו אם זה מבעוד יום, הוא כבר מקבל עליו לגמרי שבת. אבל ההוא טעות אהבה, זה שרב דימי היה מותר לעשות מלאכה אחרי שהתפלל תפילת ערבית, זה בגלל שהוא לא התכוון לקבל שבת כבר מבעוד יום, אלא בכיוון שזה היה יום עם המון עננים, והעננים הסתירו את השמש, זה היה נראה שכבר נהיה הלילה. אז רב דימי התפלל בטעות תפילת ערבית של שבת, אחר כך כשזרחה השמש, נודע להם שהתפילה הייתה בטעות, מכיוון שהוא לא קיבל עליו שבת בפורש, אז אם כן, היה מותר לו לעשות אחר כך מלאכה. שואלת הגמרא, בטעות עמי האדרה וכי זה עוזר? פועל, הוא קיבל על עצמו שבת, אז מה אם זה היה בטעות? ואמר אבידן, סיפר, פעם אחת שבת אחרי צהריים, פה לא מדברים על ערב שבת, אלא מדברים על שבת בצהריים, נתקשרו שמיים באבים, פתאום נהיו עננים בשמיים, והיה נראה כמו שזה כבר לילה, מוצאי שבת. כסבורים העם לומר, חשיכהו, חשבו שאפשר להתפלל תפילת ערבית של מוצאי שבת. נכנסו לבית הכנסת והתפללו של מוצאי שבת, ובפועל זה עדיין היה בשבת. ואחר כך נתפזרו העננים, נתפזרו האבים וזרחה חמה, והבינו שזה היה תפילת טעות, ולכן באו ושאלו את רבי, האם הם צריכים להתפלל עוד פעם תפילת ערבית אחרי שיהיה באמת לילה או לא. ואמר, הועיל והתפללו, התפללו, יצאו ידי חובת תפילה, הם לא צריכים להתפלל עוד הפעם אחרי שיהיה לילה. רואים מפה שאם אדם בטעות התפלל תפילת ערבית שעדיין מבעוד יום, בזמן שמותר כבר להתפלל ערבית אחרי פלג מנחה, אפילו שזה היה בטעות, התפילה שלו יצאה ידי חובה. אז אם כן, גם כשהם אלה שקיבלו על עצמם שבת בטעות אחרי פלג מנחה של ערב שבת, מתפללו בטעות, זה אמור להיות שהם כבר קיבלו שבת, אז איך רב דימי אישן את הסלים שלו בגופרית אחרי שהוא התפלל בטעות תפילת שבת בערב שבת? מתרצת הגמרא, שני, פה זה שונה, ציבור לא מטריחין אלו. כשרב דימי לבד התפלל בטעות, אז אמרו לו, התפילה שלך, כיוון שהייתה בטעות, בגלל שהיה עננים, אז התפללת בטעות תפילת ערבית של שבת, למרות שזה עדיין מבעוד יום, לא יצאת ידי חובת תפילת ערבית, מותר לך אפילו לעשן את הסלים שלך בגופרית, כי זה לא נקרא שקיבלת שבת, אבל ציבור לא מחזירים אותם לחזור ולהתפלל, ולכן, ברגע שהם התפללו כבר תפילת ערבית של מוצאי שבת, לא אמרו להם להתפלל שוב פעם תפילת ערבית. אמר רבי חייא בר אבין, רב צלי של שבת בערב שבת, רב התפלל תפילת ערבית של שבת בערב שבת אחרי פלג מנחה. רבי יושיה מצלי של מוצאי שבת בשבת, הוא התפלל בשבת אחרי צהריים תפילת ערבית של מוצאי שבת. מברר את הגמרא, רב צלי של שבת בערב שבת, זאת אומרת שהוא התפלל ערבית בערב שבת ביום שישי אחרי צהריים, הוא התפלל ערבית של שבת, זאת אומרת שהוא קיבל שבת. האם הוא יכול כבר לעשות קידוש מבעוד יום אחרי פלג מנחה? אמר קדושה על הכוס או אינו אומר קדושה על הכוס? אומרת הגמרא תשמע, דאמר רב נחמן אמר שמואל, מתפלל אדם של שבת בערב שבת ואומר קדושה על הכוס, אפשר לעשות גם קידוש והלכת הקוותי. רבי יושיה אמרנו, מצלי של מוצאי שבת בשבת, הוא התפלל בשבת אחרי צהריים את התפילה של מוצאי שבת כבר אחרי פלג מנחה. האם אומר הבדלה על הכוס או אינו אומר הבדלה על הכוס? אם הוא כבר התפלל תפילת ערבית, זה אומר שאצלו זה כבר לילה, מותר לו כבר לעשות הבדלה או לא, במקום הצורך כמובן. אומרת הגמרא תשמע, דאמר רב יהודה אמר שמואל,
מתפלל אדם של מוצאי שבת בשבת, ואומר הבדלה על הכוס. מותר לו אפילו לעשות הבדלה, אבל רק על הכוס כמובן, לא על אש. אמר רבי זרע, אמר רב אסי, אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינה, אמר רב. בצד עמוד זה, סמוך לעמוד הזה, אתה רואה את העמוד, הוא אומר לו, העמוד, ליד העמוד הזה התפלל רבי ישמעאל ברבי יוסי, תפילת ערבית של שבת, בערב שבת, זאת אומרת הוא קיבל שבת מוקדם, התפלל אחרי פלג מנחה של ערב שבת, תפילת ערבית. כי אתה אולה, כשאולה בא מארץ ישראל, הוא אמר שהסיפור הזה לא היה מדויק, יש בו שלוש טעויות. טעות ראשונה, זה לא היה בצד עמוד, אלא בצד תמרה הווה, ולא בצד עמוד הווה, זה היה בצד עץ תמר ולא בצד עמוד. ולא רבי ישמעאל ברבי יוסי אהבה, זה לא היה הוא, אלא זה היה רבי אלעזר ברבי יוסי אהבה. ולא התפלל של שבת בערב שבת אהבה, אלא הוא התפלל תפילה של מוצאי שבת בשבת אהבה, הוא התפלל בשבת אחרי צהריים את התפילה כבר של מוצאי שבת. עד מתי אפשר להתפלל תפילת ערבית? אז למדנו במשנה, תפילת הערב אין לה קבע. זאת אומרת כל הלילה. שואלת הגמרא, מהי אין לה קבע? אילי מדעי באי מצא לעיכול אליליה? מה פירוש אין לה קבע? אם הפירוש הוא כמו שהסברנו שאפשר להתפלל כל הלילה תפילת ערבית, ליטני תפילת הערב, כל הלילה תכתוב במפורש, אפשר להתפלל תפילת ערבית כל הלילה. אלא מהי אין לה קבע? מה הפירוש? שזה לא תפילת חובה כמו שחרית ומנחה, אלא ברגע שיש לאדם מצווה אחרת, שאם הוא לא יקיים אותה עכשיו היא תעבור, ואם הוא יקיים אותה הוא יפסיד תפילת ערבית, אז מותר לו לעשות את המצווה ההיא ולא להתפלל תפילת ערבית, וכמעט דאמר תפילת ערבית רשות. דאמר יהודה אמר שמואל, תפילת ערבית, רבן גמליאל אומר שהיא חובה, רבי יהושע אומר שהיא תפילת רשות. ולפי מי ההלכה? אז אמר רבה היא ההלכה כדברי האומר שתפילת ערבית היא חובה. ורבה אמר הלכה כדברי האומר שתפילת ערבית רשות. עד כאן דף חפזיים.